סטודיו מהדרין מעצבים באמונת תכשיטי קדושה ומוצרי יודאיקה. זה הפיתוח החדש שלנו, עטרה לספר תורה. הכל כאן סברובסקי. זה פיתוח שלנו, רעיון שלנו, ביצוע שלנו. יש לנו מגוון צורות, מגוון קריסטלים מרהיבים. זה קריסטל שיש לו כמה אפקטים, גם תכלת, גם כסוף, גם זהב. מאוד מאוד מיוחד. הרעיון הוא שזה כיסוי לספר תורה, עטרה לספר תורה. זה יושב או על הצדדים או על המרכז. ומעבר לזה, בזמן שקוראים בתורה, אז יש מצווה לחסות את הכתב. עוד רגע. יש מצווה לחסות את הכתב. כשהמברך עולה לתורה, אז ככה אנחנו מכסים את הכתב, והעטרה יורדת על הצד השני. וכשמסיים העולה לברך, בעל הקורא מסית את העטרה, וכך הוא יכול לקרוא, מסיים לקרוא, מחזיר את העטרה, מכסה את הכתב, ויש לנו גם יופי וגם פרקטיקה. צד שני, החלק הוא יושב על הכתב, ככה זה לא שורט את הכתב, ויש לנו גם מוצר מאוד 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 מרשים ומיוחד. סטודיו מהדרין, מעצבים באמונה תכשיטי קדושה ומוצרי יודאיקה, פיתוח מוצר חדש לחלוטין בעולם.